שלום לכולם, כאן אלי גרון, והשאלה בווידאו הזה היא עד כמה הרמה הדתית שלכם חופפת. שזו לא השקפה, כי יש דתיים שמאלנים ויש דתיים ימניים, יש דתיים מתנחלים ויש דתיים שהם לא מתנחלים, יש כאלה ויש כאלה. והשאלה עד כמה הרמה הדתית שלכם חופפת, והיא גם שאלה על הציבור החילוני. כי יש חילוני ששומר כשרות, ויש חילוני שלא שומר כשרות, יש חילוני שיש לו מזוזה על פתח הבית, ויש אחד שלא. יש חילוני שאוכל ביום כיפור, ויש אחד שצם ביום כיפור. אז זה בכל המגזרים. בסופו של דבר, שאנחנו שואפים להגיע לחתונה, אז אנחנו רוצים שזה יהיה כמה שפחות או יותר באותו גובה, ששנינו באותו גובה מבחינת רמה דתית. והבעיה היא שהשאלות שלנו הן לא חופפות. ואז אנחנו מקבלים הפתעות אחרי החתונה, ואף אחד לא רוצה הפתעות אחרי החתונה. זאת אומרת, שאתה בודק בחורה כמה הרמה הדתית שלה, אז אתה שואל אותה אם היא הולכת רק עם חצאיות, או גם עם מכנסיים, היא תשים כיסוי ראש אחרי החתונה, טהרת משפחה, שאלות כאלו ואחרות, אבל זה לא דומה לשאלות של לצד של הגבר, אתה קובע איתים לתורה, אתה מתפלל שלוש פעמים ביום במניין, אתה, בקיצור, המצוות שנמצאות אצל הגבר. ולכן אין לנו ממש סימטריה. אבל איפה כן תהיה לכם סימטריה, וזה המפתח להבין עוד הרבה פתרונות אחרים בעולם הדייטים? התשובה היא בחינוך הילדים. תגיע בדייט או בשיחת וידאו אפילו בהתחלה, איזה סוג חינוך ילדים את רוצה או אתה רוצה לילדים שלך. אז יש הבדל אם זה ממלכתי דתי או אם זה תלמוד תורה, או אם זה לגור ביישוב בשומרון או אם באחת הערים הגדולות. תשאל שאלות או תשאלי שאלות על העתיד. אוקיי? שאנחנו נצא לחופשה, לאן נצא לחופשה? ואולי לא בצורה הזאת, אלא בצורה של כשנתחתן, אם נתחתן, כן, אם זה יגיע לחתונה ונצא לחופשה, לאן ניסע? לאן מתכננים את טיולים? שאלות מהסוג הזה שאתה יכול להבין את הרמה הדתית של הצד השני, את השקפת עולם, ולאו דווקא שאלות של דטומטר של עשיתי מצווה כזאת או מצווה אחרת, אלא להקיף יותר את האישיות. ומכאן אתם תגיעו להבנה שאתם פחות או יותר באותו גובה מבחינת רמה דתית, שהדבר שאסור לעשות אותו הוא לנסות לכופף את הצד השני, או לנסות לשפץ את הצד השני. הוא בסדר, רק אני אגרום לו שהוא ילמד יותר תורה, היא בסדר, אבל אני אגרום לה שהיא לא תלך עם חצי כיסוי ראש, היא תלך עם כיסוי ראש שלם, היא תתלבש ככה, היא תתלבש ככה. אסור לנו לכופף את הצד השני, אנחנו צריכים להבין מי נמצא מולנו, ומתוך כך לנסות להכיל את הצד השני כמה שאנחנו יכולים לפי ה פרמטרים ההלכתיים או הפרמטרים שלי האישיים, מה אני מקבל ומה אני לא מקבל. בעניינים האלה יש המון גווני ביניים, ולפעמים זה לא בעיה של פער בין בני הזוג, אלא זה עניין של איך להכיל את הצד השני. אישה שאומרת שעדיין מתלבטת בכיסוי ראש, אם היא כן תשים, לא תשים, מה היא תשים, התשובה לזה שזה, אפשר לקחת את זה לצד הדתי, אוקיי? אבל לפני הצד הדתי, מה שאתה כגבר צריך לעשות בדייטים, זה לדבר איתה על המקום שלה בעולם הדת. כמה היא מזדה, לא מזדה, כמה היא מרגישה שזה חלק ממנה, לא חלק ממנה, זה מצמצם אותה, זה לא מצמצם אותה, טוב להם זה, לא טוב להם זה. אם תשאל את השאלות האלו, אם ככה אתה תדבר אליה, תיבנה הזוגיות ובעזרת השם גם תגיעו לחתונה. כלומר, צריך להיזהר, לא לפסול על דברים שאפשר לבנות ביחד, ומכאן לחיים טובים ולשלום. אז כל טוב, שיהיה לכולם בהצלחה. זהו, שיהיה לכולם בהצלחה, גם טוב.